אינטגרציה בשיטת סימפסון. בצעו קירוב לאינטגרל מ-0 עד 2 של 1 חלקי 1 ועוד x בשלישית באמצעות שיטת סימפסון תוך שימוש ב-5 נקודות. אז אנחנו בקטע 0-2, 0 חצי 1, 3 חצאים 2. תנו חסר למשגיאת הקירוב. אז קודם כל, איך מתבצע הקירוב? אם נגדיר דלתא x, אני מדברת כרגע על אינטגרל, אז בואו רק נרשום, אינטגרל מ-a עד b, אני רוצה לבצע קירוב לאינטגרל מ-a עד b, fx, dx. אז אני מגדירה דלתא x להיות b מינוס a חלקי n, כש-n מספר הנקודות ו-n צריך להיות זוגי. אז מה יהיה הקירוב? fx שווה בקירוב דלתא x חלקי 3 ו-f f ב-x 0. עכשיו זה סירוגין 4 f ב-x 1, אז בואו נכתוב את זה פה. f ב-x 0 ועוד 4 f ב-x 1 ועוד 2 f ב-x 2 ועוד 4 f ב-x 3 וכן הלאה. 4 f ב-x n מינוס 1 ועוד f ב-x n. יש לי נקודות גימה. זה הקירוב, והנוסחה לשגיאה בסדר, אז בואו נגיד שהשגיאה חסומה. על ידי b מינוס a. הנוסחה עצמה היא, לא חשוב, השגיאה חסומה על ידי b מינוס a חלקי, אחרת זה צריך סימן מינוס, אם אני לא לוקחת ערך מוחלט, חלקי 180 כפול b מינוס a חלקי 2n ברביעית. כפול, טוב, בוא נכתוב את זה פה, חכו שנייה. אוקיי, אז זאת השגיאה, חסומה על ידי b מינוס a, חלקי 180, b מינוס a ברביעית, סליחה, חלקי 2n ברביעית, כפול, הנגזרת רביעית של f נקודה c, כאשר c היא נקודה בקטע הדגימה, שבה f מקבלת ערך מקסימלי. אוקיי, אז בואו נבטא את הנקודות, אולי רק לפני כן נגזור את f 4 פעמים בשביל השגיאה. אוקיי, אז גזרתי את הפונקציה כמה פעמים, אתם יכולים לעשות פרץ ולהסתכל על הגזירה, מקבלים שהנגזרת הרביעית היא 2430 x בשמינית לחלק ל-1 ועוד x בשלישית בחזקת 6. אוקיי, אז 2430 x בשמינית לחלק ל-1 ועוד x בשלישית בחזקת 6. אוקיי, אז רשמתי את הנגזרת הרביעית והצבתי נקודה כלשהי, כי אני מחפש נקודה שבה הביטוי הזה יקבל ערך מקסימלי. אוקיי, אז בואו, במקרה שלנו, יש לנו, כן, איך יראה הקירוב? כן, ביקשו קודם כל למצוא את הקירוב. אז בצעו קירוב תוך שימוש ב-5 נקודות, ואחר כך לתת חסר משגיאת הקירוב. אז הנקודות שלנו, בגלל שביקשו 5 נקודות, הן 0, חצי, 1, 3, חצאים ו-2. הקירוב שלנו, אם ככה, יהיה, בסדר, עכשיו אני מתחילה את הפתרון, זה היה בעצם הסבר. אז הקירוב יהיה, אז בואו קודם כל נעריך את הפונקציה. אז f בנקודה 0, זה 1 חלקי 1 ועוד 0 בשלישית, שזה 1. f בנקודה חצי, זה 1 חלקי 1 ועוד חצי בשלישית. אוקיי, אז המשכתי קצת את ה... כן, אני מציבה את הנקודות. f בנקודה חצי זה 1 ועוד, חלקי 1 ועוד חצי בשלישית. 1 חלקי 1 ועוד 1 בשלישית. 1 חלקי 1 ועוד 27 חלקי 8 זה 3 חלקי 2. 3 בשלישית חלקי 2 בשלישית. ו-1 חלקי 1 ועוד 2 בשלישית. אז אלה הערכים של f בנקודות, ולכן הקירוב יהיה, אז fx תהיה בקירוב, אז דלתא x זה b מינוס a במקרה שלנו,
שזה אומר 2, אנחנו בקטע, אנחנו מקרבים אינטגרל בין 0 ל-2 של 1 חלקי 1 ועוד x בשלישית. אז דלתא x 2 מינוס 0, אנחנו עושים את הקירוב בעזרת 5 נקודות. 2 מינוס 0 חלקי 5, שזה 2 חמישיות. ואת דלתא אנחנו צריכים לחלק ב-3. בסדר? אז איפה רשמנו את זה? אז אנחנו מקבלים 2, כן, דלתא x חלקי 3, זה 2 חלקי 3 כפול 5, 2 חלקי 15 כפול fx0, זה f בנקודה 0, שזה 1, ועוד 4 כפול f בנקודה חצי, שזה 8 תשיעיות, ועוד 2 כפול f ב-x2, שזה חצי, ועוד 4 כפול f ב-x3, כן, לא עקרוני, אבל בואו רק נציין שאנחנו סופרים את הנקודות מ-0. אוקיי, אז 4 כפול x3, f ב-x3 זה 3, f ב-8 חלקי 35, ועוד f ב-x4, שזה הנקודה החמישית והאחרונה, אז זה תשיעית. זהו, זה יהיה הקירוב. אפשר לחשב את המספר הזה, זה מספר צורני, אבל בואו אנחנו נדבר על השגיאה. התחלנו לרשום פה את השגיאה, אז גם חסר מן השגיאה יש לנו. כי העסק הזה, יש לנו פה c ברביעית, c בשמינית, סליחה, נחלק ל-1 ועוד c בשלישית בחזקת 6. אז שימו לב שאפשר למצוא פה מקסימום לפונקציה c בשמינית, לחלק ל-1 ועוד c בשלישית בחזקת 6. אני אעשה משהו אחר, אני אלך ממש על בטוח. זאת אומרת, אני אציב שתי נקודות c, אחת שמקטינה את המכנה, ולכן מגדילה את הביטוי, ואחת שבה המונה מקסימלי. זאת אומרת, אני אקח שתי נקודות c, אני מחפש נקודה c אחת, אבל אני אקח את ה-c, אני אקח שתי נקודות c, אחת שהיא הכי גרועה בשביל המכנה, ואחת שהיא הכי מגדילה את המונה. זה ממש יהיה על בטוח, וזה, כן, ואם אני עושה את זה, אני לא צריכה לבצע גזירה. אז b מינוס a זה 2 מינוס 0, שזה 2, לחלק ל-180, כפול. עוד פעם יש לנו 2 ברביעית, לחלק ל-2n, במקרה שלנו זה 10, כפול 2430, כפול 2 בשמינית, חלקי, אז C שלמעלה לקחתי להיות 2, ו-C שלמטה לקחתי להיות 0, אנחנו בקטע 0-2, אז חלקי 1. בסדר, אז השגיאה פה היא לא משהו, אבל זה גם, קודם כל זה בגלל שוויתרתי על למצוא פה ערך מקסימלי, נקודה אחת שנותנת ערך מקסימלי, ודבר שני זה בגלל שלקחנו רק 5 נקודות. אם אנחנו לוקחים 100 נקודות למשל, אז העסק היה משתפר, אבל זאת השיטה.